בו הירח, כתבה ריקי זקן. עוד רגע יבוא ירח ויעשה את הלילה שמח. יבוא ירח, את הלילה יתחיל על מסעות יומי, אספר לו בגיל. אספר לירח שלמדתי היום דבר חדש, אספר איך ניצחתי כל חשש. והירח ילחש, אתה ילד נבון, הירח ילחש, כעת הזמן לישון. עוד רגע יבוא הירח, את השמיים יאיר ויביא עמו שיר. הוא ישלח שתי ידיים ארוכות עד למיטתי ויחסה אותי. הירח יחבק אותי. ויאמר, לילה טוב, אתרחק ממך למעלה, אך תמיד אני קרוב. לילה טוב.